1, 2. 1, 2. עד 2. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח. והשם עלינו ברחמיו ירוויח. בעסק כללי של חברה משותפת יש שותפים, והשותפים הם הבעלים של החברה. ובחברה יש גם פקידים, יש פועלים. אם יבוא אדם וישאל שאלת תם, מה החילוק בין הבעלים לפקידים? זה ניכר על כל צעד ושעל. פקיד עושה דברים פרטיים, רק מה שהופקד בעבודה. מעבר לזה לא מעניין אותו שום דבר. אבל הבעלים, הם מסתכלים על הכל באופן כללי, וכל המחשבות והמעשים נתונים בעד העסק. בישראל ככה בהערת ביניים זה בדיוק הפוך. הפקידים הם המנהלים, והממשלה הם הפקידים. חכמים זיכרונם לברכה אומרים על הפסוק נעשה אדם בצלמנו, שהקדוש ברוך הוא התייעץ עם פמליה של מעלה כדי ללמד דרך ארץ שגדול מתייעץ ונוטל רשות מן הקטן. ואמרו חכמים כל דיין שדן דין אמת לאמיתו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אז רואים שהקדוש ברוך הוא ברא בריאה כעסק כללי של חברה משותפת, וכל אחד מאיתנו יכול להיות חלק ממש בבריאה, והכל מתחיל בעניין של שותפות. אדם לא יסתכל על עצמו כעובד פרטי, לא שכיר ולא פועל זוטר, אלא כעל חלק מהשותפים הרבים בעסק הבריאה. למה חשק הקדוש ברוך הוא באבותינו הקדושים? כיוון שהעבודה שלהם הייתה כללית, לא פרטית. הם היו בעלים בעסק של הבריאה. הם לא היו שכירים, ממש בעלים. מה עשה אברהם אבינו? הכתוב אומר ויקרא בשם אדוני. היה מקריא את שמו של הקדוש ברוך הוא בפי כל בריה. כיתת את רגליו ממקום למקום לפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, שלא תהיה בריה אחת שלא תכירו. עד שהוא זכה להכרה עולמית, ואומות העולם קראו לו נשיא אלוהים אתה בתוכנו. זה לא הלך בקלות, התנגדו לו בנחרצות, נלחם מול עולם שלם עובדי ילידים, נאסר במאסר, זרקו אותו לכבשן האש, השליכו אותו מן הארץ, רדפו אותו, והוא עומד איתן בשלו, מלאכת שמיים ללא חת, מפרסם את שם הקדוש ברוך הוא כבעלים בבריאה. עבודה כזאת היא עבודה של בעלים שאכפת לו מכל העסק, מכל הבריאה. לפני האבות הקדושים היו גם צדיקים וחסידים, מן הסתם גם הם קראו בשם השם, אבל לפי מדרגתם הם היו פקידים, לא בעלים ולא שותפים. אבל האבות הקדושים עסקו בבריאה כעסק שלהם. הרמב"ן מביא, ואדוני ברך את אברהם בכל,
את הכל נתן הקדוש ברוך הוא לאברהם במתנה, שיזכה במקומו כביכול, ומסר לו את כל הבריאה בנאמנות, שהוא יהיה הבעלים בבריאה כמי שעוסק בשלו. מסר לו גם את כוח הברכות, ואמר לו מעתה אתה מברך, והיה ברכה, ונברכו בך כל משפחות האדמה. אברהם אבינו נוהג כבעלים בבריאה. בשעה שהוא צריך לברך את יצחק אבינו, הוא לא מסכים לברך אותו. למה? כיוון שיצא ממנו עשיו. אם ייתן ברכה ליצחק, עלולה לעבור לעשיו בנו. לכן אברהם אבינו לא מסכים לברך את יצחק, ואומר יבוא בעל הברכות ויברך את מי שהוא רוצה. אין לו שום אינטרס לעשות זאת, הוא דואג לעסק הכללי, לבריאה. עד שכתוב עליו, אלה תולדות השמיים והארץ בהיבראם באברהם. כל הבריאה עומדת בזכותו. הוא בעלים על כל הבריאה. חששו של אברהם אבינו היה לעסק הכללי, לבריאה כולה. לכן הוא לא מברך את בנו יצחק, אפילו שהוא היה עולה תמימה וכולי, שלא תיגרם תקלה לעולם. במדרש מובא דבר מדהים. אמר רבי סיימון, ראוי היה אברהם אבינו להיברת תחילה לאדם הראשון. זאת אומרת, מי שהיה צריך להיות אדם הראשון, זה היה בעצם ראוי להיות אברהם. אלא אמר הקדוש ברוך הוא, אם בורא אני את אברהם תחילה, אם יקלקל, אין מי שיבוא ויתקן. אלא אני בורא אדם הראשון תחילה, שאם יקלקל, יבוא אברהם ויתקן. מה רואים מכאן? שהחשיבות הגדולה ביותר בעולם זה תיקון העולם, לתקן עולם במלכות שדי. כל מי שיכול לתקן את העולם ולהביא להשלמתו ושלמותו, הוא גדול מהאדם הראשון. שהרי אברהם אבינו היה ראוי להיברא ראשון, ובגלל שתפקידו לתקן את העולם במלכות שדי, לכן הוא נברא אחריו, שיוכל לתקן מה שהאדם הראשון יקלקל. מה עיקר עבודתו של אברהם אבינו? לקרב את כל יושבי העולם תחת כנפי השכינה, ואת הנפש אשר עשו בחרן. התרגום אומר, דשעבידו לאורייתא. אברהם מגייר את האנשים ושרה מגייר את הנשים. בעל בית הלוי כותב דבר נוקב. מה הייתה הסיבה ששרה אימנו הייתה עקרה? ולא סתם עקרה, אפילו בית רחם לא היה לה. אומר בית הלוי, כל זה נעשה כדי לאפשר לה ולאברהם אבינו להתעסק בהחזרה בתשובה ולהיות פנויים לעבודתם במלוא המרץ, ואם יהיו מטופלים בילדים יהיו מופרעים מעבודתם הקדושה. ואם היה לה בית רחם היו עלולים לפנות לרופאים למצוא פתרון ללידת בנים, וגם אז היו עסוקים בניסיונות חוזרים ושבים. כדאי היה לקדוש ברוך הוא לדחות לידה של יצחק אבינו שהוא עולה תמימה עשרות שנים עד שהם יגיעו לגיל 190. כל זה כדי שישלימו את המשימה הקדושה לגייר גרים.
זה עדיף מלהביא את יצחק אבינו לעולם יותר מוקדם, בעשרות שנים. אז המשימה הזאת כל כך חשובה אצל הקדוש ברוך הוא, שזה לא ניתן להבין עד כמה. הרמב"ם במצווה שלישית כותב באהבת את אדוני אלוהיך, אומר כבר אמרו שמצווה זו כוללת שנדרוש ונקרא האנשים כולם לעבודתו יתברך ולהאמין בו. וזה כשתאהב אדם תשים לבך עליו ותשבחהו ותבקש האנשים לאהוב אותו. זאת אומרת כל אדם שיש לו מישהו שהוא מעריך ואוהב אותו, הוא מפרסם אותו, הוא משבח אותו בפני אחרים. הוא רוצה שיאהבו אותו, שיכירו בערכו. כמו כן אם אתה אוהב את האל באמת, כמה שהגיע אליך מהשגת אמיתתו, בלי ספק תדרוש ותקרא את כל הכופרים והשכלים לדעת את האמת שאתה יודע אותה, כמו אברהם. בעבור שהיה אוהב את השם, כפי שמעיד עליו ישעיה הנביא, אברהם אוהבי, היה גם כן לגודל השגתו דורש את האנשים אל האמונה מחוזק אהבתו את השם יתברך. ואהבת שתהא מאהיב את הקדוש ברוך הוא על הבריות. לא מספיק שאתה אוהב, אלא צריך להאהיב ואת הנפש אשר עשו וחרן. אז אם כן, מצווה זו מוטלת על כל יהודי ויהודייה, כי זה מצווה שכתובה בתורה לכולנו, ואהבת את השם אלוקיך, זה מצווה שכולם חייבים, גברים ונשים. ואומר הרמב"ם שאי אפשר לקיים מצוות באהבת אם אתה אוהב אותו לבד, אלא אתה חייב להאהיב אותו על כל האנשים הכופרים והשכלים. חובה עליך לפי גודל השגתך לעשות זאת. אז זאת אומרת, המצווה הזו מוטלת על כולנו, ואנחנו צריכים לאהוב את השם בשלמות, ולעשות כמעשה אברהם, להאהיב את הקדוש ברוך הוא על כל העולם. ויקרא בשם השם בכל מקום בעולם. האם יש פטור למישהו מלהחזיר בתשובה? בפרשת תרומה כתוב דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תאמר להם לבני ישראל שיתנו תרומה לבניין המקדש. וכי הקדוש ברוך הוא צריך תרומות מאיתנו? אם הקדוש ברוך הוא הצמיח מחצב של סנפירינון באוהל של משה רבנו שממנו התעשר וממנו פסל את הלוחות, מה הבעיה בשבילו להוציא מחצבים ועם זה יבנו את המשכן? למה צריך לבקש מבני ישראל זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן? אלא הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה שותפים בעסק הגדול, שאנחנו נפעל לבניינו של עולם, כדי שלנו יהיה חלק וזכות כפי השתתפותנו, כך אנחנו זוכים, ועלינו ליטול אחריות גדולה וכבדה על כתפינו, וזה מן הדברים העיקריים בעבודתנו בעולם הזה, וצריך להוסיף כמה שאפשר.
עכשיו בואו נראה עד כמה זה חמור שאדם, אפילו שיהיה בעל מדרגה גדולה ביותר, והוא לא פועל להחזיר יהודים בתשובה, והוא לא פועל לבנות בניין עדי עד לקדוש ברוך הוא, כמה זה חמור. כתוב בבראשית, ויהי רעב בארץ, וילך יצחק אל אבימלך מלך פלישתים גררה, וירא אליו אדוני ויאמר אל תרד מצרימה, שכון בארץ אשר אומר אליך, גור בארץ הזאת, ואהיה עמך ואברכך, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל, והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך, והרביתי את זרעך ככוכבי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האל, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. ובסוף הוא מוסיף, עקב אשר שמע אברהם בקולי. הספורנו הקדוש אומר, מדהים, אם הוא לא היה אומר את הדברים, לא היינו יכולים להגיד אותם ולא לעלות על דעתנו. הוא אומר שכל מה ששמענו את הברכה הארוכה הזאת, אומר הקדוש ברוך הוא ליצחק, אני לא מברך אותך בזכות עצמך. אני מברך אותך בזכות אבא שלך. עקב אשר שמע אברהם בקולי. כל הברכה הזאת זה בזכות אבא שלך, לא בזכותך. מה? יצחק אבינו לא ראוי לברכה? עולה תמימה, בן 37, עוקד והנעקד והמזבח, לא מגיע לו ברכות? אנחנו מזכירים אותו כל הזמן, בזכותו אנחנו באים לפני השם, שיקבל תפילותינו ויזכור עקדת יצחק. מה זה? אומר הספורנו, כל זה בגלל שעדיין לא קרא יצחק בשם השם. הוא לא גייר גרים ולא החזיר בתשובה, הוא לא קרא בשם השם כאברהם אביו, אז הוא לא ראוי לברכות. בהמשך כתוב, וירא אליו אדוני בלילה ההוא, ויאמר אנוכי אלוהי אברהם אביך, אל תירא, כי איתך אנוכי וברכתיך, והרביתי את זרעך בעבור אברהם עבדי. עוד פעם, כל הברכות האלה לא בגללך, לא בזכותך, אלא בעבור אברהם שהוא עבדי. לא יאומן כי יסופר. שוב תולים את הברכות בזכות אברהם. יצחק אבינו הבין את העניין. כל פעם שומע שמזכירים את אבא שלו שהוא מתברך בזכות אבא שלו. מה אבא שלו עשה שבזכותו הוא רק מתברך? ואז הוא הבין. כתוב אחר כך, ויבן שם מזבח, ויקרא בשם אדוני, ויית שם אהלו, ויכרו שם עבדי יצחק באר. אחרי שהתעורר יצחק אבינו גם הוא לקרוא בשם אדוני, כאברהם אביו, קראו עבדי יצחק באר מוצלחת ללא מריבה, ואבימלך הלך אליו לכרות ברית, ולא הזיק לו יותר. משמע, עד עתה יצחק אבינו לא קרא בשם השם, ורק בהיותו בבאר התעורר לקרוא בשם השם. הדבר הזה קשה וגם נפלא מאוד. הרי תכלית כל האדם וכל ייעודנו בחיים זה להכיר את השם, לדעת ולהאמין באמונה אמיתית, להרגיש בציורי הלב ולהפיץ בעולם את כל ההכרות והרגשות שיש לנו, כדי לטוע בליבות בני האדם את האמונה בשם
ולקרב אנשים לעניינים רוחניים, שירגישו שיש עניינים גבוהים בעולם, יותר נעלים מענייני העולם החומרי שהם חיים בו, ויכירו וידעו כולם את החובה לראות את השם בורא הכל, שמבלעדיו אין כלום. יצחק אבינו גדל על ברכי אברהם אביו, שהיה ראש וראשון באבי המאמינים בעולם, שהכיר את האלוקות ואת כוח הכוחות כולם, המהווה וממציא את הכל. על ידי אברהם התפרסמה האלוקות בעולם, בוודאי שהוא לימד את יצחק והשריש בו יסודות אמונה כמו שהוא האמין. אבל עדיין היה חסר ביצחק אבינו את ההכרה בחובתו ותעודתו לקרוא גם הוא בשם השם. ואנחנו מדברים על העולה התמימה שמסר נפש, ובזכותו אנחנו מתקיימים. אז אפשר לומר שוודאי היה קורא בשם השם, אבל לא לפי דרגתו. עדיין חסר משהו. אברהם אבינו יזם את העניין. הוא עשה אוהלים, הכניס אורחים, האכיל והשקע, כדי שיברכו בסוף. וכשברכו את אברהם, הוא אמר לא אני, מי שזן את העולם כולו. אז הוא לא, אם נתקל במישהו, אמר לו. לא. הוא עשה פעולות להביא להכרה בבורא יתברך, על ידי זה שהוא נתן לאנשים לאכול, לשתות, ואחרי זה הוא יכול היה לדרוש מהם לברך את מי שאמר והיה העולם. זה לא עשה יצחק. התורה מלמדת אותנו את ההבדל בין מי שמפרסם את השם בעולם לבין מי שלא. וההבדל הוא מהקצה אל הקצה. יצחק אבינו כאילו אין לו זכות עצמית להתברך. אבל אחרי שהוא קרא בשם השם, כולם אוכלים בזכותו. וזכרתי את בריתי ואף את בריתי יצחק. זה רק אחרי שהוא פרסם את השם. אז הזכויות של האדם הכי גדול בעולם, כאין וכאפס, נגד חיוב אדם לבורא על כל הטובות שהוא עושה עמו, לפרסם את שמו בעולם בכל דרך אפשרית, כשותף, לא פקיד, לא שכיר, כמי שאכפת לו מן הבריאה. ואם לא הספורנו כתב זאת, אי אפשר לנו לומר זאת. ורבנו בחובת הלבבות אומר שאם אדם יגיע בתיקון נפשו, בחסידותו, במעלותיו הטובות, במידות נפלאות, כמלאך אלוהים, או כנביאים הגדולים, לא יגיעו הזכויות שלו למי שמזכה את הרבים. יש מפרשים שאומרים שהטעם שיצחק לא התעורר לקרוא בשם השם, מפני שחשב שכל אחד יש לו דרך עבודה מיוחדת. הוא יש לו מידת הגבורה, אבא שלו חסד, אז הוא מפיץ אמונה ומספיק. אני עובד על מידת הגבורה. לכן הוא חשב שלא נדרש ממנו לעשות כמעשה אביו. באה התורה ואומרת לא, גם אדם גדול כמו יצחק אבינו לא פטור מהחובה הזאת, למרות העבודה הגדולה שהייתה לו בדרך קבע במסירות נפש, שעד היום אנחנו מתפרנסים ממנה. אבל מדהים, בלי כל הדרשה הזאת, אם אני אפנה אתכם לסוף התפילה שכל יהודי ויהודייה מתפללים ואומרים, בעלינו לשבח, מה אנחנו אומרים? לתקן עולם במלכות שדי,
בכל בני בשר יקראו בשמך, להפנות אליך כל רשעי הארץ, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך. זאת אומרת, חובה עלינו לממש את מה שאנחנו אומרים. ואנחנו אומרים שאנחנו צריכים לתקן את כל העולם, את כל יושבי תבל. נו, סיימת את התפילה, הלכת לעשות את זה? אומרים טקסטים ולא מבינים מה אומרים. אחר כך תגיע אחרי 120 שנה, יגידו לך, נו, מה עשית בעולם? התפללתי ועשיתי זה וזה, וברכתי בקידוש, ואפילו סחבתי מגבעת על הראש. נו, ומה עשית על תיקון העולם? אני? תיקון העולם? מה, אני משה רבנו? מה, אני מלך המשיח? אני? אז מה אמרת הכל עלינו לשבח? מה אמרת? מה יגיד האדם? בהגדה אנחנו אומרים להביא לימות המשיח. כל אחד מאיתנו צריך להביא לימות המשיח. אנחנו צריכים להסתכל על העולם כעסק שלנו. לא כל אחד נמצא ברחוב פלוני, בעיר פלונית, וזהו מצטמצם לבית הכנסת, בית המדרש, וזהו חוזר למשפחה וגמר את הסיפור. לא. כל אחד ואחד יתבע על זה למה הוא לא אהב את השם באמת. כל כך נתן לך הקדוש ברוך הוא כישורים וכישרונות, והכל אתה רק משתדל לעצמך, להגדיל את עצמך, להתפתח, להתרחב וכו' וכו'. מה עם השם המטיב לך? מה הוא רוצה ממך? הנה, קראנו עכשיו מה הוא רוצה. איפה אתה בכל התמונה הזאת? מצינו אצל יעקב אבינו שהוא עשה זאת עם 12 שבטים. והפיץ את האמונה עם השבטים הקדושים. לכן, אם מישהו חושב שמלאכת התשובה מוטלת על יחידים, הם יעשו בשלהם ואתם תעשו בשלכם, חלק יעבוד, חלק ילמד, חלק ילמד ויעבוד, חלק יעבוד ויעבוד, ועובד על עצמו. התורה מלמדת שגם כשיש אברהם אבינו, גם אם היינו בדור שלו, של אברהם אבינו, שהוא הפיץ אמונה בכל העולם, אין אתה בן חורין להיפטר מזה. אתה לא בעל כישורים, אז תתמוך באברהם אבינו. אז תלך תסייע לאברהם אבינו. אי אפשר להיפטר ממלאכה זו. ואת היסוד הזה, כשמבינים אותו, מבינים מה כתוב בפסוק. הנני מביא את המבול. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני מוכן להסכים עם מי שאמר לי, מה האנוש כי תזכרנו. של מה אתה בורא בן אדם בכלל? כל אחד מהמלאכים אמר דעתו, אם לברוא או לא לברוא. מה פירוש? ממי אתם שתגידו לבורא כן או לא? כי לקדוש ברוך הוא יש שותפים. הוא מתייעץ, הוא נמלך, על בסיס של שותפים. ומצינו שהקדוש ברוך הוא כביכול, הוא ובית דינו, הוא והמלאכים, אמרות השם אמרות טהורות, כסף צרוף בעליל לארץ מזוקק שבעתיים. היו כמה צדיקים שהעיזו והטיחו דברים כלפי מעלה, והקדוש ברוך הוא לא אמר להם כלום. אליהו אומר לקדוש ברוך הוא, ואתה הסיבות את ליבם אחורנית. והקדוש ברוך הוא מודה לו ולא מעניש אותו. משה מטיח דברים ואומר, ודי זהב, בשביל כסף וזהב שהשפעת עליהם לישראל עד שאמרו די. הוא גרם שעשו את העגל. כל הטענות האלה, איך הם מעיזים לדבר ככה?
כיוון שהם שותפים, ושותף יכול לדפוק על הסטנדר ולהגיד לא מסכים. במעשה העגל אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ועתה הניחה לי. כאילו אדם תופס לחברו בבגד ולא מניח לו. הקדוש ברוך הוא כביכול לא יכול לעשות כלום אם משה רבנו לא מניח לו. למה? כי הוא שותף, ושותף יכול לחוות דעה בעניין כל הבריאה כולה. עד שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה? איך אפשר שאתה תחשוב שאני אסתיר ממך שאני הולך להשמיד 5 ערים? וכתוב בנביא, כי לא יעשה אדוני אלוהים דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים. למה? למה הוא צריך לגלות להם? כי הם שותפים. זה עסק משותף. איך הוא יעשה בלי ידיעת השותפים? במחירת יוסף החרימו האחים. מי שיגלה את עניין המחירה יהיה בחרם. ואת מי שיתפו? את הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא לא גילה ליעקב אבינו. איך הם יכולים לשתף את הקדוש ברוך הוא בעניין המחירה שהוא לא יגלה? מכוח השותפות שיש להם בבריאה. נו, אז אנחנו יכולים להיכנס לשותפות עם הקדוש ברוך הוא. ולחוות את דעתנו על כל מה שקורה בעולם, ולקבל אחריות של בעלים. עד שיכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. עד שיקבלו כולם עול מלכותו באמת, ובא לציון במהרה בימינו גואל. עכשיו נשאלת השאלה, למה צריך את התרומה לבנות למשכן, משכן לשכינה? אם היום היינו מתוודעים שבאמת אפשר לבנות לא בית גדול לשופר בירושלים, אלא לבנות ממש את בית המקדש. אני מאמין שכל אחד היה מוצא את כל האמצעים הנדרשים בשביל להיות זוכה בזה. הרי אנשים מקפידים לשלם שכירות, אין ספק, אין דבר כזה לא לשלם, כי יזרקו אותך מהבית. ואם העירייה העלתה את הארנונה, אז אתה משלם ארנונה, אין לך ברירה, אתה צריך לשלם ארנונה. בקיצור, גם הוצאות שאנחנו לא היינו רוצים לשלם, מוכרחים לשלם, מה לעשות? וכל זה בשביל בית פה, לא בית הכי, בית בשביל לחיות. נו, ובשביל להיות עם בית גדול מפואר בעולם האמת, איך שאתה מגיע להיכל גדול שהכנת במו ידיך, נו, ברור שמי שיש לו שכל, ואפילו שאין לו אמצעים, היה עושה הכל. מה עדיף? להשקיע 1,000 שקל בחודש בבניין עדי עד בעולם העליון, או לשלם 7, 8, 9, 10 אלף עם ארנונה ובעד הבית ומעלית והכל, בשביל דיור פה, שאחרי זה יזרקו אותך משם למקום באדמה, ולא יישאר לך מזה כלום, ואין לך מזה שום דבר. אתה לא יכול לבוא לשמיים להגיד, מה, אני השקעתי 10,000 שקל בחודש על הדירה. נו, אז מה אתה רוצה בשביל זה? מה? זה לא הוצאות שאני הוצאתי בשביל הדירה? כן, אבל אתה קיבלת בשביל זה מקום בשביל שתוכל להיות שם. נו, מה אתה רוצה עוד? מה, תתחשבו, 10,000 שקל הוצאתי. שאלו אותו, רגע, ב1,000 שקל היית מוכן בשביל שיהיה לך דירה פה אצלנו? אתה היית מוכן?
לא, מאיפה יש לי? אני כבר מוציא 10,000 שקל. איי. לא יעזור, כמה שמסבירים, כמה שזה מובן, כמה שזה, זה לא עוזר. ליצר הרע יש תוכניות אחרות איתכם. יש לו תוכניות אחרות. אבל תשמעו איזה חכם גדול היה בעולם. חכם גדול. קראו לו דוד המלך. אנוכי יושב בבית ארזים, וארון האלוהים יושב בתוך היריעה. איפה השכל? בני אדם יושבים במקומות יפים ומפוארים, והקדוש ברוך הוא צריך לשכון בתוך יריעה. איך ייתכן? אז לפני שנים, אני לא יודע מי מכם היה נוכח, זוכר, השתתף. החלטתי שאני הולך להקים את בית המקדש. והסתכלו עליי, אמרתי, אני מתכוון ברצינות. אני הולך להקים את בית המקדש. ואז עשינו את המבצע של הקמת מפעל הווידאו. לפני כמה שבועיים בערך הייתי בפודקאסט עם אליהו יוסיאן. הייתי שם, ואחד מהאנשים שם שהוא עוזר עורך או משהו כזה, היה שם עם שיער אסוף עם קוקו קטן וגומי, וזקן גם כן ככה קטן, הוא סובב אותו גם כן, שם לו גומי, והוא ניגש אליי מחייך, מה שלום כבוד הרב וזה, בראש. אומר לי, אתה יודע, אני באתי מהולנד לפני כמה שנים, ובהולנד אנחנו קיבלנו שם את ה-VHS שלכם. הווידאו נקרא VHS. את הווידאו. הוא אומר, ואני הייתי רואה את זה בשבת. אחרי כמה פעמים שראינו כמה קלטות כאלה, כל המשפחה הייתה יושבת בשבת. זה היה היום שבו אנחנו יושבים לראות. הוא אומר, ומאז כל המשפחה שלי שומרת שבת. אז הם עלו לארץ לפני כמה זמן, וזו הייתה השקעה שהשקענו. להוציא ולחלק בחינם בכל העולם, וזה עשה אלפים ורבבות לאין שיעור של משפחות. אז החלטתי שאני רוצה להקים את בית המקדש, ואיך עושים את בית המקדש? על ידי זה שמפיצים תורה, לא רק אומרים דרשה, מפיצים אותה, כמו עכשיו בשידור ישיר, ואחר כך שידור חוזר, ואחר כך זה היה קלטות, ואחר כך זה היה דיסקים, ואחר כך זה היה דיסקונקים וכן הלאה, ועכשיו זה ברשתות ובכל מקום, בכל סרטון קטן שעולה לטיק טוק או למקום אחר, צובר 100,000 צפיות. זה זכויות לאין שיעור. אז זאת אומרת, בדרך הזאת שעושים תשובה, הרי כתוב, ובא לציון גואל מתי? ולשווה פשע ביעקב. איך אפשר להחזיר הרבה אנשים בתשובה? רק על ידי הפצה מסיבית, שזה יגיע לכל מקום. לא תאמינו, לפני יומיים אני מקבל SMS, אולי אני אקריא לכם אותו. פונה אל האישה שאני לא מכיר, והיא מבקשת ממני עזרה שאני אבוא לכנסת. לא לבית כנסת, לכנסת. מה יש בכנסת? היא אומרת לי, יש עכשיו ועדה על ארגון המוות העולמי, האם לצאת משם או לא לצאת משם. והיא רוצה שאני אבוא לשם, שאני אגיד כל מה שאני יודע בעניינים של וירוס טבעי, ושיצאו משם ולא יחתמו, שהממשלה לא תחתום שהיא מסכימה
להיות חלק מהארגון ולמסור את הבריאות של התושבים של המדינה בידם. אם הם יחליטו שיש מגפה, הם ייתנו הוראות לממשלה פה מה עושים, והממשלה תהיה כפופה לזה. אז היא פונה אליי, אם אתה יכול לבוא, היא אומרת יש איזה שרה, משהו סון הר מלך, והיא עושה את הוועדה וכו' וכו'. טוב, לא משנה. זה, מאיפה את הגעת אליי? אני שומעת את הקלטות שלך קבוע, ואני שמעתי את הווירוס טבעי, ואני יודעת מה שאתה אומר, ואני נזהרתי מחיסונים, וזהרתי אנשים מחיסונים, והכל וזה, וחשבתי אם אתה רק תגיע, כל המצלמות יהיו עליך, ואתה תגיד מה שתגיד וזה. בקיצור, בסוף לא הלכתי כי ראש הוועדה הוא שסניק. אמרתי לה, הוא לא ייתן לי לדבר. הוא לא ייתן לי לדבר, חבל. בכל אופן היום כתבו שהיה שם בוועדה באמת רבים הביאו שם שידברו נגד, שלא להתחבר, אבל לך תדע, ביבי הרי מכר אותנו עם החיסונים, אז מסתומה הוא גם ימכור אותנו עם הבריאות. טוב, אז אני רציתי להקים את בית המקדש ועשיתי את הפעולה הזאת, כי אין ישראל נגאלין אלא מתוך תשובה, והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נקרב את הבנים שלו, וכל העכבה שהמשיח עוד לא בא, אם אתם לא מבינים, זה שהוא רוצה עוד ועוד ועוד ועוד, כמה שיותר אנשים מתקרבים, וכמה שפחות אנשים שיענשו בגוג ומגוג. אז לכן צריך להגדיל תורה ולהאדיר. ובואו נראה ניסיון נורא שהיה בעם ישראל. לרבי עקיבא היו 24,000 תלמידים, וכולם מתו בפרק אחד, ואז מה קרה? הוא נותר עם 7 תלמידים, למאן דאמר 5, העמיד את ה7, רבי מאיר ורבי יהודה, רבי יוסף ורבי שמעון ורבי אלעזר בן שמוע ורבי יוחנן הסנדלר ורבי אליעזר בן יעקב. ומה אמר להם? אמר להם, אחרי כל האסון הזה מישהו אחר היה מתייאש. אם אתה היית רב ויש לך 24,000 תלמידים וכולם מתים בפרק זמן קצר בין פסח לעצרת, אתה לא יוצא לרחוב. זה לא יאומן, כל התלמידים שלך. אתה אמרת להם ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, והם לא חלקו כבוד זה לזה, בעיניהם הייתה צרה אלו באלו. מה זה? רבי עקיבא לא מתייאש, אוסף את הבודדים שנותרו, ומה אומר להם? בניי, הראשונים לא מתו אלא שהייתה עיניהם צרה אלו לאלו. תנו דעתכם שלא תעשו כמעשיהם. ראו את המעשים של הראשונים ואל תעשו כמותם. מה תעשו? קומו והפיצו תורה בכל ארץ ישראל. אומר המדרש, עמדו ומילאו כל ארץ ישראל תורה. 7 אנשים. 7 התלמידים הפיצו תורה בכל ארץ ישראל, וזאת התורה שהגיעה אלינו עד היום בזכות 7 תלמידים. אם היו עושים זאת 24,000, מזמן הייתה הגאולה. אז אתם רואים שאפילו התלמידים התנאים הקדושים של רבי עקיבא לא השכילו לעשות את מה ש7 עשו, ולכן הם נפטרו כי לא הפיצו תורה ברבים. עיניהם צרה אלו באלו. אז בואו נשמע בסוף. הקדוש ברוך הוא רוצה ודורש מכל יהודי רק את המאמץ כפי כוחו ומדרגתו. כל אחד ואחת יש להם כוח לפעול, לקרב יהודים. זה לא קשה לביצוע, אפשר למשוך אותם לדרשות,
אפשר לשתף אותם בכל מיני עניינים שאנחנו מפרסמים, שמתפרסמים. יש פה נשים, נשות חיל שעושות דברים לא יאמנו. הזכרנו אותם, לאה דרעי, רחל שטה ועוד. איפה מצאנו גבר שיארגן הסעות לכל הרצאה שלי כמעט בכל רחבי הארץ? מתרימות אוטובוסים ומעלות אנשים ונשים להרצאות מכל מיני מקומות, מדביקות מודעות בכל מיני מקומות, באות לחילוניות, תבואי תזה משכנעות ומכניסות עוד תחת כנפי השכינה, וצומות ועושות הרצאות וממנות נציבי יום, דברים לא יאמנו, לא יאמנו. ולאה דרעי שארגנה כבר כמה כנסים גדולים בעניין החיסונים ושעשינו את הסעודת משיח וכל הדברים, היא לקחה על עצמה לבד כשאין לה פרוטה לפורטה, ולקחה על עצמה 100 מטר, 100 מטר. מה תגידו שתגיעו למעלה אתם הגברים עם הארנק? מה תגידו? עם הכרטיסי האשראי, כמה יש לכם? 3-4 סוגים. נו, מה עשיתם איתם? עשיתם 100 מטר. כל אחד יכול לזכות, כל אחד יכול להשפיע, וכל אחד יכול להיות שותף. אז אנחנו קוראים לכם הערב, בגלל שאתם כבר זכיתם, הנה אתם פה, רק מי שזכה נמצא פה. מי שזכה ושילם כבר. יש עוד אנשים בדרך שעוד לא השלימו, אבל אני רוצה להגיד לכם, רק שתדעו, אני שמתי יעד 120 מיליון, כיוון ששטח עולה 70 לפחות מיליון, בבנייה 50 מיליון. אם רוצים להגיע למה שאנחנו מתאבים לעשות עם כל הפירוט שאמרנו, זה מה שצריך. אבל אני אומר לכם, נכון להרגע מה המצב. נכון להרגע סך התרומות מאז שהתחלנו עד לרגע זה, זה 21,400,000 פחות או יותר. לצערי הרב, סכום ביטולים 2,340,000 שביטלו. קיבלו ברכות, הזכרנו אותם בראש השנה וכיפור, התחייבו בנדר וביטלו. אז זה ירד, מתקזז. בתנאים האלה נכון להרגע בחשבון מה שנכנס שאפשר להשתמש נזיל, זה בערך כ5 מיליון. עד שיגמר השנתיים או השלוש, כל אחד משלקה, נגיע ל-21,400 אם לא ירד עוד. עם זה אפשר אולי לקנות דירה גדולה אולי או משהו כזה בירושלים באופן זמני. אנחנו מחפשים משהו שיתאים בשביל שנתחיל לחיות כמו שאומרים, כי בינתיים מי שהיה אצלנו, אבישי ראה איפה אנחנו נמצאים, בחדרון קטן בצער שמניין וחצי בקושי יושבים שם. אז טוב, אנחנו בינתיים מסתפקים במה שיש, יותר טוב מכלום. אבל אם אנחנו רוצים באמת להגיע לזה ולהיות שותפים במהפכה גדולה, ושיהיה לנו את האמצעים להפיץ ולהפיץ ולהפיץ, אם אתם רוצים להיות ידידי שופר, כל אחד ייקח על עצמו 1,000 שקל בחודש. ומי שלוקח את זה על עצמו, בעזרת השם יתברך, אני אזכיר אותו ב3 ראשי חודשים. בראש חודש אלול אתפלל עליו על כל מה שהוא צריך. בראש חודש אדר
ובראש חודש ניסן. לכל הטובות והישועות שיצטרך, כמו שעשינו בספר של ראש השנה וכיפור, ועמדתי בהתחייבות, ויש כבר כמה עשרות של אנשים שנושעו בדברים גדולים מאוד בזכות זה. דבר שני, ארגון שופר יארגן אירוע הוקרה שנתי בבית מלון, עם תוכנית מרשימה וגם ביקור בקברי צדיקים. זה לכל אלה שיהיו ידידים שתורמים 1,000 שקל בחודש. וכמובן שמי שהגיע ליעד של 120,000 כמו שאמרנו, אפילו על ידי אחרים, הוא יצא איתנו לטיול למרוקו לשבוע ימים חינם. אז אנחנו מבקשים שכל מי שהבין מה שאני הסברתי פה ורוצה להיות שותף לקדוש ברוך הוא, לא בהרבה, ב1,000 שקלים, עוד ארנונה, העלו לך את הארנונה, אתה מקבל אוויר לנשום, אתה יודע להניע את האיברים, אתה בריא יחסית ברוך השם, יש לך ילדים, יש לך דירה, יש לך הכל. תחשוב שעלו לך ארנונה וחייבים לשלם עוד 1,000 שקלים. אז בעזרת השם יתברך יעברו ביניכם עכשיו, ייתנו לכם. כל מי שיזכה גם אברך אותו וגם אזכיר אותו ב3 ראשי חודשים, וגם נעשה לכם אירוע. תכף תטעמו את הבשר, לא טעמתם כזה, אני אומר לכם משהו, ויהיה לכם כיף להיות חלק מזה, שבונים בניין לקדוש ברוך הוא ורוצים להשלים את מהפכת התשובה. תלמדו מיצחק אבינו, ככה תהיו שותפים בבריאה וזכאים לברכה מהשם יתברך ישירות, לא בזכות אחרים אלא בזכות עצמכם. אני מאחל לכם החלטה נבונה, אמן.